אנחנו דיברנו בעבר על העניין הזה שאיך היהודי הוא בעצם למעלה מהטבע. היום אנחנו נראה את זה דרך שיחה של חודש ניסן, אבל נראה איך היא מתחברת לשיחה אחרת של הרבי בחודש אייר. איך אנחנו בעצם מכניסים את כל העניין של להיות מעל הטבע בתוך הטבע. כי הרי חודש אייר הוא חודש שכולו עניינו ספירת העומר. ספירת העומר זה התיקון שלנו מלמטה למעלה. חודש ניסן זה נגלה עליהם מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, לפני שהם היו מוכנים, והיה את הגילוי הגדול, ורק אחרי זה ככה הם יצאו ממצרים, אחרת הם היו שקועים במ"ט שערי טומאה. אז נראה את השילוב הזה ביחד, ואז אנחנו נראה איך אנחנו משלבים את שתי הגישות האלה, איך הרבי מסביר לנו לעשות את זה בחיים שלנו, ושתי השיחות האלה הן בעצם שיחות שהיו בתשמ"ט. תשמ"ט באופן כללי בחב"ד זה זמן מיוחד, אחרי ההסתלקות של הרבנית חיה מושקה, הרבי אמר שעברנו למה שנקרא תקופה חדשה, הרבי העלה אותנו רמה בדרישות מאיתנו שכאילו ממש מראות איך היהודי הוא מדבר, שאומר שהיהודי הוא מעל הטבע ובצורה כזו מאוד מאוד ברורה וחדה, למרות שזה נאמר גם בשיחות לפני זה. אבל הדרישה באמת לכתחילה מכל יהודי היא לא לחיות לפי הטבע. בשיחה בשיעור האחרון שהיה לנו עוד לפני פסח באמת גם דיברנו על זה, עד כדי כך שהרבי אומר שאם היהודי ינסה לחיות בהנהגה לפי הטבע הוא לא יצליח, כי זה התחום ששייך יותר לגויים. דיברנו על זה אז בשיחה. עכשיו יש כאלה שבואו ויגידו, אני רואה הרבה יהודים שכופרים כאילו רפורמים דברים כאלה והם כן מצליחים. אז זה מובא שהיהודי, זה מובא בקונטרס ומעיין, שזה מאמרים של הרבי הרש"ב, והרבי גם מביא את זה בשיחה, שיהודי יכול לקבל חיות לפי שעה מהקליפות. עכשיו מכיוון שקליפות וטומאה הם יונקים מקדושה, אז יש להם דווקא אינטרס לקחת יהודי ולהעלות אותו גבוה, כי הקדושה של יהודי היא מאוד מאוד גבוהה, אז ככל שהם נותנים לו מעמד יותר גבוה במקומות של הקליפה והטומאה, והוא עובר יותר עבירות או יותר קשות, אז הם יונקים ממנו יותר. לכן יכולים לראות הרבה מקרים, שגם היהודי שהוא נמצא באיזשהו מקום, הוא יכול להגיע מאוד גבוה, דווקא במקומות מאוד מאוד שליליים. וזה כמו גם הברכה שנאמר לאברהם אבינו, שאומר, הקדוש ברוך הוא אומר לו, שאנחנו נהיה לספור, הוא אומר לו גם לספור את הכוכבים, הוא אמר לו גם שזה ככל הים. אז אחד הפירושים לזה זה שאם הם ירצו ללכת בדרך הנכונה, הם יגיעו עד לכוכבים, כאילו לטובה למעלה, ויש כאלה שאם ירצו יוכלו לרדת עד הכי למטה מטה. אוקיי, אז בואו נראה את השיחה הראשונה שמדברת על חודש ניסן, לא זאת שדיברנו עליה פעם שעבר, זו שיחה אחרת, היא לא הייתה בתשמ"ט, השיחה הקודמת שהייתה לפני פסח. אז אומר הרבי כך, תראו דברים, כל מילה פה היא מדהימה אחד אחד, ונראה איך נחבר את זה לחודש אייר. השיחה השנייה נאמרה בשבת מברכים חודש אייר, שזה השבת שאליה אנחנו נכנסים. עכשיו תהיה שבת מברכים חודש אייר, ואנחנו נראה את הדבר המיוחד בזה ואיך אנחנו משלבים את זה ביום יום. זאת אומרת הרבי, הבחר ביעקב ובניו בשעת יציאת מצרים ושלימות הבחירה בשעת מתן תורה, פעל שיהודי בתולדתו בטבע יצירתו הוא למעלה מטבע הבריאה. זה באמת המציאות האמיתית שלנו. אבל אנחנו ראינו פעם קודמת שאם היהודי לא מכיר בכך והוא חי בדאגות ומתח ופחד, אז הוא בעצם מנתק את עצמו מהמקום הפנימי האמיתי הזה, ואז הוא מפסיד מכל הכיוונים. כי הוא בעצם לא חי כמו מישהו אמור להיות, ואז הוא רק חי במקומות שהוא חי בצורה שהוא לא שייך אליה. בגלל זה אמרנו שאם הוא ינסה לחיות לפי הטבע ויגיד יש לי כישורים טבעיים מאוד טובים, הרבי אומר זה לא ילך לך בטווח הארוך, כי זה התחום שיותר שייך לגויים, הדברים האלה. הוא לא ירגיש, גם אם הוא יצליח, הוא לא ירגיש שזה הוא לא ירגיש שהוא משלים את עצמו, שהוא מגשים את עצמו, הוא לא ירגיש, זה לא יהיה מתאים לו. עכשיו, הבחירה של, אומר הרבי, הבחירה של הקדוש ברוך הוא בבני ישראל במתן תורה, העלתה אותם למעלה מהגבלת טבע העולם. וזה מה שאמר, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. מה זה כהן? כהן זה לא חייב להיות כהן דווקא ביהדות. ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכהנים דברו. כהן יכול להיות גם בעבודה זרה, כי כהן העניין שלו זה להיות משרת. כן, נכון? שם זה גם היה לשון של גדולה וכבוד לפעמים. כהן אומר הרבי הוא משרת ועבד להשם. כהן זה עניינו זה להיות משרת. אז ממלכת כהנים, אנחנו לא רק, אנחנו כהנים, אנחנו משרתים ועבדים לקדוש ברוך הוא, ועבד מלך הוא מלך. כמו שגם הוא אומר פה ממלכת כהנים.
עבד מלך הוא מלך, ככה זה הפסיקה. למה? כי המלך מתבטא דרך העבד, כי העבד הוא כל כך הרבה ביטול אליו. ממשיך הרבי, הרי כשם שהסדר, סדר הכוונה כלומר הטבע של המלך הוא בעצם למעלה מהטבע. איך זה מתבטא? יש דין שאומר שאם מלך עובר עם החילות שלו ויש איזשהו קרם, הוא לא הולך מהצד, הוא פורץ גדר. זה ככה צריך להיות הדין, שהוא הורס את הכל והולך קדימה, הוא לא זז הצידה בכלל. זה חלק מהעניין של מלך, שהוא יהיה מעל העולם, מעל האנשים, שיהיה אימתו עליהם. אז הוא אומר, לכן הדין שהמלך פורץ גדר. וכמו כן, הוא גם אצל עבד מלך. על אחת כמה וכמה כשהמלך הוא הקדוש ברוך הוא. אז אם הקדוש, שהוא לגמרי מהחילוקים בין טבע ונס. הרי מה ההבדל בין טבע ונס? אומר הבעל השם טוב, שסך הכל טבע זה נס שקרה מספיק פעמים. כן, ברגע שאת רואה משהו פעם אחת, ולא ראית אותו לפני, את יכולה להגיד אולי זה נס, אבל אם תראי את זה כל יום, זה כבר יהפוך להיות טבע. עכשיו, אז אומר הרבי, ישראל וקודש בריך הוא הם כל אחד, ולכן כמו שהקדוש הוא מעל הטבע, ואין אצלו הבדל בין טבע ונס, אז ככה אומר, כך שהטבע שלהם אצל היהודי הוא למעלה מהטבע, זה הטבע שלנו באמת. אמנם הכוונה היא, אני קצת בדילוגים פה בשיחה, אני לא מראה את כל השיחה, אמנם הכוונה היא שיהודי יגלה זאת על ידי עבודתו, שבהיותו נשמה בגוף בעולם הזה הגשמי, שהם נתונים תחת שליטת חוקי הטבע, יראה שבעבודת השם אינו מתחשב עם חשבונות הטבע. מה זה אומר הלכה למעשה? כל פעם שאני אומר, אני לא יכול לעשות את זה כי אני מבוגר מדי, אני לא יכול לעשות את זה כי אני לא מכיר את האנשים הנכונים, אני לא יכול לעשות את זה כי אני לא בא מהרקע הנכון, או כי אין לי מוטיבציה, או כי כל מיני דברים שאתה אומר, לפי הטבע אני לא יכול לעשות את הדבר הזה. בין אם זה, הדבר הזה זה לשנות משהו בתוכי, או לשנות משהו בסביבה, או להשפיע, זה בעצם בא ואומר, אני מנוהל על ידי הטבע. אז הרעיון שלא להיות נשלט על ידי הטבע, זה פשוט אומר שהיהודי לא משנה מה קורה איתו, הוא מדבר וחושב ופועל בתנועה של בן אדם שכבר הוא מעל הטבע, שהוא כבר השיג את הדברים. אפילו שבטבע אין דרך להשיג את זה. עכשיו אנחנו יצאנו משביעי של פסח עכשיו בשבת האחרונה. בשיחה של שביעי של פסח יש לו שיחה מפורסמת של הרבי על 4 הכיתות שהיו על שפת הים. היו כאלה שאמרו ניפול לים, אמרו נחזור למצרים, אחרי אמרו נילחם, אחרי אמרו נתפלל. הרבי אמר שכולם לא הלכו בדרך הנכונה. כי ליפול אל הים זה לא הייתה הגישה, זה היה כמו התאבדות. אבל הגישה שנחשו מן המנהדב היא הייתה הגישה הנכונה. מה הייתה הגישה שלו הייתה? אמרו ללכת לעבוד את האלוקים על ההר הזה, אז אני הולך. ואם יש ים אז יש ים, זה לא מפריע. אני פשוט עושה מה שאמרו לי לעשות. אז לענייננו, לא, זה לא בדרך הטבע שהוא יעבור את הים. הוא פשוט הולך. הוא פשוט הולך ועושה את מה שאמרו לי לעשות. ואם צריך נס בשביל זה, אז שיהיה נס. אני הולך, אמרו לי ללכת להר הזה, זה הדרך היחידה, אם הייתה דרך נוחה יותר, הייתי הולך בה. אבל אם זו הדרך היחידה, אז הולכים פה. וזה הכל. הרי כל הנקודה הזאת היא בעצם הגישה שהטבע, הים, הרי תראו, הוא עומד מול ים. הוא לא יודע שהולך להיבקע הים, הוא פשוט הולך. אז הגישה הזאת, הדבר הזה גם ראו אותו בנס של אברהם אבינו. בדרך לעקדה במדרש, כתוב שהיצר הרע התחפש לנהר, ואז אברהם אבינו הולך והמים מגיעים עד לפה, ואז בסוף הכל נעלם, וכשזה הגיעו מים עד נפש, וכשזה נעלם נאמר אפילו שהוא לא נשאר אפילו רטוב מהים שנעלם. זאת אומרת באמת הכל התבטל. עכשיו זה נאמר, העניינים האלה גם נמצאים אצלנו. זאת אומרת, זה היכולת שלנו, מה זה מתבטא הלכה למעשה? זה היכולת שלנו לדבר ולחשוב ולפעול כאילו לא קשור למה שאנחנו רואים מולנו. בעצם כמו סוג של בן אדם משוגע. רק שהבן אדם משוגע משהו בו לא מחובר בפנים. הוא יודע שמשהו לא אמיתי או משהו כזה. יש פה איזשהו חוסר חיבור. פה אנחנו פועלים מתוך חיבור אמיתי לקדוש ברוך הוא, שאנחנו אומרים מה שאנחנו רואים זה לא הדבר הנכון. אדרבה, זה נועד לבלבל אותנו,
להעלים ולהסתיר, להעמיד אותה בניסיון, כדי לגלות מי אנחנו באמת. זה קשה, אבל איך אנחנו יכולים לעשות את זה באופן שזה יהיה קל? אז הדרך, אומר הרבי, זה הרבי מסביר במקום אחר שנקרא מאמר לחול המועד סוכות, בשנת תשכ"א. הרבי אמר את זה, נקרא מאמר ולא ייכנף עוד מורך. מאמר מאוד קצר, מאמר שהדיבור המתחיל, ולא ייכנף עוד מורך, ייכנף שון כנף בגד. שלעתיד לבוא בגאולה כבר לא יהיה לבושים וכיסוי ואלם, יראו פשוט אלוקות בצורה גלויה. אבל מה נאמר שם? הוא אומר שאם בן אדם, הרי אומר בדור שלנו קשה לנו להפוך את המידות. קשה לנו באמת לשנות את עצמנו מי שאנחנו. אבל הוא אומר, אנחנו יכולים לעשות את הדברים בלבושים. הכוונה במחשבה דיבור ותנועה של מעשה. אז הוא אומר, אוקיי, מה זה עוזר? הרי בסופו של דבר, הפנימיות שלי לא השתנתה. אז מה זה משנה אם אני אדבר חיובי, או ידבר שמח, ויחשוב אפילו שמח, זה רק חיצוני. אז הוא אומר, למרות שהדברים האלה הם רק בחיצוניות, אומר הרבי, זה נראה כאילו הכל חיצוני, ללבושים האלה יש שורש מאוד מאוד גבוה. ומכיוון שהשורש של הלבושים הוא מאוד מאוד גבוה, יש להם יכולת לשנות את הפנימיות והמהות. לכן גם נאמר שאחרי המעשים נמשכים הלבבות. כי שאדם יעשה ויתנהל בדרך מסוימת שאתם רוצות להיות, שאתם יודעות שזאת הדרך האמיתית, זו הדרך הנכונה, ואדרבה, הדרך התבוסתנית היא השקר של העולם, שפשוט נפלנו בו מספיק. אז כשאתם יודעות את זה ופועלות ככה ומדברות ככה, ואתם אומרות רגע אבל זה לא אמיתי, אני לא באמת מרגישה את זה, את אומרת זה בסדר שאני לא מרגישה את זה. גם אם אני לא מרגישה את זה, זה בסדר. אומר רבי, אתם פשוט תמשיכי ככה, ובסוף זה אומר, זה ייכנס בלב. אומר, הכוח של הלבושים, מכיוון שהוא שורש מאוד גבוה, יש להם את הכוח לשנות את הפנימיות והמהות. ואז הוא נשאר את הדוגמה, שהיו מתלוננים על החסידים של האדמו"ר הזקן, שהיו מראים אותם, מעריכים בתפילה, ומתנהגים כאילו באיזושהי רמה של חסידות מאוד גבוהה, שהם לא כאלה. והם לא היו שם עדיין במקום הזה. ואז התשובה שהאדמו"ר הזקן נתן לאותם אנשים, הוא אמר, כמו שיש משנה שאומרת שמי שמעמיד פנים שהוא צולע כדי לקבל כסף או משהו כזה, הוא לא ימות עד שלא יהיה צולע. אותו דבר גם פה, אלה שמעמידים פנים שהם חסידים, הם לא ימותו עד שהם באמת יהיו חסידים. למה? כי זה נשמע כמו בדיחה, אבל בעצם הוא אומר, הרבי מביא את הסיפור הזה במאמר, הוא בעצם אומר שההתנהגות הזאת, אפילו שהיא חיצונית, היא תפעל לפנימיות. לכן, מתי יש לנו קונפליקט? כשאתה מתנהג בצורה חיצונית ואתה אומר אני משקר לעצמי. אבל אם אתם תגידו משהו חדש ותגידו לא, עד היום שיקרתי לעצמי. כי אני חייתי לפי מה שהרבה אנשים חיו, לא לפי התורה, שהם אומרים שאנחנו חלשים וקטנים או מסכנים. אני עד היום חייתי בשקר. זה שמספיק אנשים סביבי חיו באותו שקר עדיין לא עושה את זה אמת. אז מה כן אמת? אמת זה מה שהתורה אומרת, וקל וחומר מה שהרבי מורה לנו לעשות. גם מי שהוא לא חב"דניק יודע שכשצדיק מראה לך דרך מסוימת, אתה יודע שהוא מבין יותר טוב ממך. אז אנחנו בעצם, כשאתם אומרות לעצמכם, שאתם מתחילות לחשוב בדרך מי אתם רוצות להיות, אבל את אומרת, ואז עולה לך מחשבה, אבל זה לא אמיתי, תגידי זה בסדר שזו לא אמיתי, כי אני עכשיו מתחברת לאמיתי. מה שאני מרגישה בלב זה לא אמיתי. זה פשוט שיקרתי לעצמי מספיק זמן עד שזה נהפך להיות האמת, כי חיזקתי את האלם והסתר בעולם בגלל ההנהגה הלא נכונה שלי. לכן, כשאתם רואות שעולות לכם מחשבות רעות של אני מרמה את עצמי, זה לא אמיתי, אז תדעו לכם שהמחשבות האלה הן טבעיות. זה בסדר גמור, מה זאת אומרת טבעיות? זה יצר הרע שמעלה את זה. יותר מזה, כשאדם מתרגל לחשוב בדרך מסוימת, גם אם היא שקרית, אז כל דרך חשיבה, במיוחד אם היא מביאה גם הרבה רגש, אז הרגש הזה מפריש כל מיני חומרים כימיים מהמוח. זה כמו, יש לנו הרי היפותלמוס במוח, הוא כמו בית מרקחת, הוא מוציא כל מיני כימיקלים בהתאם להתנהגות שלנו. כשאדם שמח, דברים טובים, אדם לחוץ, דברים לא טובים כל כך. אז כשאדם מתרגל לחשוב בצורה מסוימת, גם אם היא מאוד כואבת לו ומאוד פוגעת בו, אז הוא בעצם נהיה מכור לתגובות כימיות של הרגשה כמו קורבן, זה מעורר
תגובות כימיות מסוימות, לחץ, ואם הוא יתחיל לשנות את הגישה שלו, אפילו שזה למקום בריא יותר, הגוף יגיב כמו אדם שהוא עכשיו הפסיקו לתת לו את הסמים שלו. שזה אומר, אפילו שהוא יודע שהסמים האלה לא טובים לו, הוא ירגיש לא בנוח. ולכן, זה מה שהולך לקרות לכם. אם אתם תתחילו לשנות דרך חשיבה, תגידו, אוקיי, אני עכשיו רוצה לחשוב כמו מי שאני רוצה להיות, ולא כמו מי שהייתי עד היום, זה יהיה לא נוח. זה ייראה מוזר, וזה ייראה מזויף. וזה בסדר גמור. אבל מה שיפה, וזה מוכח גם מהגויים, מחקרים, מהכל, שהמוח שלנו לא באמת מבדיל בין מציאות ודמיון. אם אדם מדמיין משהו במספיק חיות, גם אם זה רע, אז המוח שלנו משוכנע שזה אמת. לכן, אם אתם לא תתפעלו מהמחשבות שאומרות, זה לא אמיתי, את לא באמת אוהבת את בעלך, אז מה זה משנה שאת חושבת עליו מחשבות טובות, או מדברת עליו דברים טובים, את לא באמת אוהבת אותו, את שונאת אותו, מעצבן אותך. או את לא באמת מרוצה מהגוף שלך, אז מה זה משנה אם תתחילי להגיד לעצמך שאת יפה וכל זה, אבל אם זה רק יהיה באמת בדיבורים, אז נכון, זה לא יהיה מספיק, זה חייב להיות גם עם המעשה, כי הגוף מגיב לתנועות, הוא מגיב לתנועה, כמו דיברנו על זה בעבר, שאדם נמצא בתנועה פתוחה ודיבור אנרגטי וחיוכים והכל, הגוף מגיב לזה. שימו לב, אני ראיתי פעם איזה תרגיל ב-NLP שהראו לי, שאני מאוד יפה. מי שלימד את השיעור הזה אמר, אני רוצה שתנסו להיזכר בזמן שהרגשתם מאוד מאוד עוצמתיים. ותנסו לחשוב איך עמדתם, נגיד הייתה לכם איזו הצלחה גדולה או משהו, איך עמדתם, איך דיברתם. תעמדו אז עכשיו תעשו את זה, רק תעשו את זה, ועכשיו תנסו לחשוב מחשבה שלילית. והוא אמר, כשאתם תתחילו לחשוב מחשבה שלילית, אוטומטית הגוף שלכם יצטרך להשתנות. אתם לא תצליחו להחזיק בגישה שלילית, כשאתם בדיבור אנרגטי, מלא חיות ועמידה עוצמתית, זה לא ילך. זה יהיה, הגוף יצטרך להשתנות לזה. עכשיו זה עובד הפוך. אם אתם תגידו, איך שאני רוצה לחשוב ולדבר, אני אדבר, ויעשה את זה גם עם תנועה, כי בלי התנועה, ובלי שינוי טון הדיבור, זה לא ילך. זה על דרך כמו אנשים שאומרים על אישורים שדיברנו על זה בעבר. אם שיגיד אני שמח, אבל זה יהיה בקול עייף, מדוכא, או אני מצליח, זה לא ישנה שום דבר, מכיוון שהגוף לא יקנה את זה. אבל, מכיוון שהחלק הלא מודע שלנו, הוא לא יודע מה אמת ולא אמת, הוא יודע מה מכניסים לו. אז אם אנחנו נדבר ונתמיד ולא נתפעל ממחשבות סותרות, שהם בעצם הרגלים לא טובים שרכשנו מהלך השנים, אז אנחנו נוכל באמת בפועל להרגיש את זה, וכשנרגיש את זה גם המציאות תשתנה. לכן את צריכה לשאול את עצמך לפני, כן צריך להכניס פה, החלק הקשה הוא לזכור לא לפעול לפי האוטומט, אלא להכניס מודעות. זה דבר שממש כל המורים מדברים על הנקודה הזאת. אתה צריך להיות פשוט מודע למחשבות, ולהגיד אוקיי, זאת מחשבה שהיא רעל, והיא לא בהכרח אמיתית. גם אם היא קופצת בכל הכוח, זה לא עושה אותה אמיתית יותר, זה רק אומר שהתרגלתי לחשוב אותה. לכן את צריכה כן לתאר לעצמך בצורה ברורה מי את רוצה להיות, ואיך היית מדברת וחושבת וגם מתנהלת בצורה הזאת. זאת אומרת, אי אפשר לגרור רגליים אם אתה רוצה להיות אדם מלא חיות ואנרגטית. אתה לא יכול ללכת בצורה שאתה גורר רגליים, אתה עייף מצד, גם אם אתה באמת עייף. כי הרי תחשבו על זה, נגיד אנשים גם כשאתם הייתם ממש עייפות, אבל הייתם באיזושהי פעילות שממש אהבתם, אז כאילו עשיתם הכל כדי להיות בתוך הפעילות ערות, מלאות חיות, אפילו שהייתם בתות מעייפות. כי רציתם להיות שם. עייפות היא הרבה פעמים באה מזה שהאדם רוצה לסיים את היום. הוא פשוט עייף מהחיים. אני מכיר את ההרגשה הזאת, זה בסדר. אבל זה לא עושה את ההרגשה הזאת יותר ויותר אמיתית. נכון? אבל את האמת זה לא רק הכל בראש, זה גם הכל בגוף. כי ברגע שהאדם מתרגל לחשוב בצורה מסוימת, אז הגוף כבר כל כך מגיב מהר, עוד לפני שאתה כאילו התחלת לחשוב. תנסו נגיד על פעם אחת, תנסו לחשוב על משהו מסוים, נגיד, באתם נגיד ללחוץ על איזשהו קוד, ולא זכרתם אותו, אבל הגוף זכר אותו. או נגיד מספר טלפון. כאילו משהו, הגוף כבר ידע איך ללכת ללחוץ את הקוד הזה, כי זה היה אוטומטית, נגיד זה קורה לי בקוד של הרכב. שאלו אותי מה הקוד ולא ידעתי. ובאתי להיכנס לאוטו ועשיתי את זה וזה נלחץ.
למה? כי הגוף באוטומט כבר הגיב לזה. זה מאוד יפה. בכלל כל העניין של איך בן אדם בכלל יכול לנהוג. איך אתה יכול לנהוג? הרי כשאתה נכנס לאוטו פעם ראשונה, אתה כל תזוזה אתה מרגיש אותה. אתה פה לאותת כאן לזה, ופה עכשיו אדם שהתרגל אחרי כמה שנים של נהיגה, הוא כבר כל כך נוסע הרבה, שהוא כבר יודע להיות בטלפון רוב הנסיעה. אפשר להפך? מה? אז זה דברת גוף, לשפר את החשיבה? זה בדיוק הנקודה, כן, זה מה שאמרנו. זה הנקודה שהרבי אומר לא ייכנף עוד מורך. התנועה, הרבי אומר שם באותו מאמר לא ייכנף עוד מורך, הוא אומר את זה בכל המועד סוכות, הוא אומר שלפעמים בן אדם רואה שאחרי כל התקופה של חודש אלול ויום כיפור והכל, הוא לא ישתנה, זה יכול להביא אותו לעצבות. אבל מכיוון שהלבושים ישנו את הפנימיות והמהות, אז הוא אומר, אתה צריך פשוט להתחיל לרקוד ברגליים. אבל בעצם, כן, בהחלט, זו הנקודה של זה, שהתנועה בשילוב של דיבור ומחשבה מתאימים, יתאימו לזה. אל תעשו דברים שיגרמו לכם להרגיש מגוחכות, אבל שיהיה לכם נוח, תנועה עוצמתית, אנרגטית, דיבור חי, לא חייב להיות דווקא עם חיוך שיראה מוזר או משהו כזה. אני למרות שאני לבד, אני כן עושה את החיוך הזה. כי אני יודע שמניסויים שעשו, שאנשים גם חייכו באופן מאוד מלאכותי, זה עדיין עשה שיפור במצב הפיזיולוגי שלהם. אבל אני לא אעשה את זה ליד אנשים, כי זה יגרום לי להרגיש מוזר. אבל אני עדיין יכול לעמוד בצורה אחרת, שזה יראה בסדר, והדיבור יהיה אחרת. ואני הרבה פעמים, כשאני התחלתי לשים לב את זה, ואני עדיין שם לב את זה, אני רואה שהמון פעמים אני אומר דברים שהם נוראים. מאוד מאוד לא יכול, תגיד, אם אתה רוצה לשנות את החיים שלך, אתה לא יכול לדבר ככה. אתה לא יכול להגיד, אני לא אצליח, זה לא ילך, או זה קשה מדי. אלה מילים עם המון המון עוצמה, הם גם מעוררות המון רגש, כי אתה לא אומר אותם על ריק, אתה אומר אותם עם מאוד מאוד טעון בפנים, עם הרבה כאב בפנים, שלא הולך וקשה, אז צריך להתחיל, אם אתה רוצה, אין בה, אתה רוצה לשנות את המציאות, צריך לשנות משהו בגישה קודם, ואני אומר את זה בהחלט לעצמי קודם. אז זה הדרך בעצם לשנות את הדברים. שוב, אבל אמרנו, כמו שדיברנו על זה בעבר, שכשעולות המחשבות הרעות, לא רק שלא להתייחס להם, לא לשפוט אותם. אם אנחנו נכנס על עצמנו ונגיד, המחשבות האלה לוקחות אותי אחורה, אז זה לא יעבוד. תגידו, המחשבות האלה לא מפריעות לי, אם לא לוקחות אותי אחורה ולא כלום, זה פשוט שקרים שעולים מהעבר שלי, נותן להם לעלות ואני לא מתייחס אליהם. לא שונא אותם, כי אם אתה שונא אותם אתה מתייחס אליהם, אם אתה כועס עליהם אתה מתייחס אליהם, אתה מתוסכל מהם אתה מתייחס אליהם. תן להם לעלות, תני להם לעלות למחשבות. ותמשיכי בשלך והם ירדו לאט לאט, בלי להתנגד. אי אפשר להתנגד למחשבות, תמיד תזכרו, זה כלל מאוד ברור. כן. אבל גם לא, יש מישהו שיכול להגיד עצמו, אבל כן זה יצר רע, ואז לכן אני אף פעם לא אצליח להתגבר עליו. אז יפה, נכון, אם את רק אומרת זה יצר רע, וזהו, תני לזה לדבר, שיהיה, הכל בסדר. העניין הוא לא להתנגד, מחשבות צריך לזרום יחד איתם, ואז ככה הן עוברות. האחריות של המחשבה באה מהתייחסות. אז אם אני לא מתנגד להם, אני לא מתייחס אליהם. כן, לתת לזה לעלות, ואז תראו שזה עולה פחות ופחות, כמו שגם הרבי אומר במכתבים, רואים את זה. אז בואו נמשיך כאן. אמנם אומר הרבי, הכוונה היא שיהודי יגלה זאת על ידי עבודתו, שבהיותו נשמה בגוף בעולם הזה הגשמי, שהם נתונים תחת שליטת חוקי הטבע, יראה שבעבודת השם אינו מתחשב עם חשבונות הטבע. זאת אומרת, אתם פועלות בטבע, אבל עם תודעה שאתם כבר אחרי ואתם כבר הצלחתם וכו'. הוא מתנהג למעלה מדרך הטבע, אומר הרבי, לא באופן שזה חידוש ופלא אצלו אפילו. זאת אומרת, זה לא מעורר הפתעה, זה שמחה, אבל הוא לא מופתע שזה הצליח. אלא שזה עכשיו הנהגתו הרגילה על פי טבע שלו. זאת אומרת, הטבע שלו זה להיות מעל הטבע. כך שהוא סומך ובונה הנהגתו לכתחילה על ניסים, אומר הרבי. עכשיו אומר הרבי, מצד היותו יהודי, הרי זה הנס הוא טבעו. וגם הכלל הוא שאין סומכים על הנס, הרי אסור לסמוך על הנס. זאת אומרת, זה נוגע לדבר שהוא נס בערכו, שאתה מרגיש שאתה מתחת לעולם הזה ואתה חלש וקטן, אתה רוצה שיקרה משהו מאוד טוב, אז זה נס. אבל אם אתה אומר, אני גם ככה מעל הטבע, ואני רק צריך לגלות את זה, אז זה לא יהיה נקרא אין סומכים על הנס. הנה הוא אומר כאן. אבל כאשר הנס נעשה טבעו, זאת אומרת, אני יודע שאני מעל הטבע. כפי שזה אצל יהודי, אומר הרבי, אפשר ואדרבה צריך להיות אצל סומכים על הנס,
כולל עם הפירוש של סומכים בכל כוחו, כהדין בקודשים. יש עניין שעל חלק מהקורבנות צריך לעשות מה שנקרא סמיכה, ללחוץ עליהם. זה נקרא לסמוך על זה. זאת אומרת, אומרים שצריך לסמוך בכל הכוח. אז הוא אומר, זה העניין כהדין בקודשים, שצריך לסמוך עליהם בכל הכוח. אז בעצם, אם אתה כל כך מאמין שאתה מעל הטבע, אז מבחינתך זה לא נס ולא מופרך ולא יותר מדי גדול. עכשיו, אומר הרבי, כהוראה למעשה, כל יהודי צריך להכריז, לכל העולם כולו, שמכאן ולהבא מתנהג בהנהגתו בחייו היומיומי, יכול להיות שיש פה שגיאות עם המהירות שלי, שעשיתי דברים, היומיומי באופן דהנהגה ניסית, כך שכל באי העולם רואים בעיני בשר, ועומדים בהתפעלות מזה שיהודי שהנהגתו הטבעית היא למעלה מדרך הטבע שלהם, ואצלו הרי זה בלי כל התפעלות אל הטבע. בלשון העולם, אמור להיות פה הנהגה כתוב, הנהגה נורמלית, שאחרת אי אפשר להיות. במילים אי אפשר להיות אחרת, הרבי בעצם מגלה לנו פה את עניין הביטחון. שהאדם הבוטח הוא בגישה של אי אפשר להיות אחרת. זה הולך לקרות גם אם אין סיכוי בטבע, זה חייב לקרות. ובגלל הביטחון הזה זה קורה. עכשיו, מאיפה אני מביא את זה? יש מאמר של הרבי הרש"ב, הרבי החמישי של חב"ד, שהוא מתאר מה זה האדם בביטחון בהשם. והוא אומר שהוא יודע שמשהו טוב הולך לקרות לו, גם אם זה לא מוצדק לפי התפילה שלו, ולא לפי המעשים שלו, וגם לא לפי הסיבה בכלל שהוא רוצה. הוא פשוט יודע שזה יקרה, כל מה שיש לו זה הביטחון. והוא אומר, המחשבה שלו תמיד נתונה לכך שמן הסתם יעזור השם יתברך, כי הרי אי אפשר שיהיה אחרת. זה הלשון שלו שם. והוא אומר, ואז הוא נותן דוגמה. הוא אומר עכשיו בדוגמה, ניקח את הדוגמה בן אדם שיש לו חוב לשלם. חוב מאוד גדול, עכשיו יש לו את כל הכסף ביד, הוא רק צריך מחר להביא את הכסף. אז הוא בטוח ורגוע שהוא ישלם את הכסף. מישהו בא ויגיד לו שהוא לא יצליח לשלם, הוא יגיד לו שהוא משוגע, מה ברור שאני אצליח, הכסף אצלי ביד. ואז הרבי הרש"ב אומר, ככה זה בן אדם בוטח בהשם. הוא מרגיש את אותו שלווה ורגיעה גם כשאין לו שקל על עצמו. הוא יודע שהוא ישלם. והוא אומר שזו עבודה קשה ובאמת להגיע לביטחון כזה. אבל בעצם, מכיוון שבכל רגש, וזה לפי מה שהרבי צמח צדק אומר, כל רגש הוא חייב לבוא דרך המחשבה קודם. גם אם אדם מאוד מפחד, עד שהוא לא יחשוב מחשבה שמתאימה לפחד, הוא לא יכול להרגיש פחד. אי אפשר לחשוב מחשבה שמחה ובאותה שנייה להרגיש פחד. לכן, אם אנחנו נתמיד להיות מודעים למחשבות, שזה אומר, מה זה להיות מודע למחשבות? זה אומר לבחור את המחשבות, ולא לתת להם פשוט לרוץ על אוטומט. אתם מבינות את ההבדל? אתם מבינות שאני לא אומר לשלוט על מחשבות? לשלוט על מחשבה זה אומר, עלתה לי מחשבה, אומר אני לא רוצה אותה, לכי מפה. זה אי אפשר לעשות, זה לא יקרה לעולם. אבל אני כן יכול שיעלו מחשבות, ואני באופן מודע אגיד, אוקיי, אני אוהב את זה, אני רואה את זה, אני רוצה... אני פשוט אגיד משפטים במחשבות שלי, ואז זה נקרא כיוונתי מחשבה. בדרך אגב, זה משהו מאוד יפה, שאני התחלתי יותר ויותר לעשות את זה, את העניין של לכוון מחשבות, שזה מאוד רואים שזה בנחת. אפילו אני בתור אדם עם טבע מאוד לחוץ, ראיתי שזה דבר שהוא כיף לעשות, הוא לא דבר מעיק, אדרבה, אם זה דבר מעיק, זה לא נעשה נכון. אבל הדבר היפה הוא, שאתה מתחיל לעשות את זה, אתה קולט את מה שלמדתי מהרבה מורים רוחניים, שמדברים נגיד על עניין של להיות מודע ולחיות בהווה, שהם אומרים רוב המחשבות שלנו הן פשוט חוזרות על עצמם או חסרות תועלת, ואני הייתי מופתע. כאילו ממש, כשאתה ממש מודע למחשבות, אתה פתאום שם לב למה עולה, כי אתה מנסה לכוון את המחשבות לטוב, אני רואה על כמה קשקושים אני חושב במהלך היום. זאת אומרת, המוח הוא כל כך אסוציאטיבי, אני פשוט הייתי רואה איזה משהו, זה יכול להקפיץ לי משהו שקרה בשנות ה-90. ולא פעם ולא פעמיים, זה קורה לי כאילו עשרות פעמים במהלך היום, שאתה חושב פשוט על שטויות, לא בהכרח דברים רעים, אבל דברים שאתה אומר, אני לא רוצה לנצל את השכל שלי, אני לא רוצה שהוא יתעסק בשטויות כאלה, אני מעדיף להיות מכוון אני אוהב את זה, זה יפה בעיניי, תודה על זה, דברים כאילו לפחות שהם מעוררים גם טוב, זה סתם כאילו לתת לנו מחשבות לרוץ סתם, ואתה
לא רק שהרבה פעמים זה גם ילך למקומות רעים, אבל ברגע שמכבדים את המחשבות ועושים את התנועה, דווקא רואים שממש מהר, מאוד בקלות נכנסים להרגשה טובה, להרגשה מאוד מאוד נעימה, מאוד רגועה כזאת. אוקיי, אני עובר לשיחה הבאה, יש לכם שאלות? כן, יש לי שאלה לא שאלה, אז תגיד, אני חושב שחשוך, לא? אני חושב שיותר מדי אור. את יכולה להדליק, אין בעיה, אני מרגיש שחם לי. אני דווקא שאפשר, אבל לא... אני מרגיש שחם. כן? אם היית יכולה להפעיל מזגן זה יהיה לי טוב. טוב, אז עכשיו... אין בעיה, בסדר גמור. יש לך שאלה, אילוש? אמן. טוב, אנחנו נחבר את השיחה הזו עם שיחה שהייתה לאחר מכן באותה שנה תשמ"ט על חודש אייר. עכשיו, בחודש אייר, בבית אייר יש תאריך חסידי מפורסם, זה היום הולדת של הרבי הרביעי של חב"ד, שקוראים לו הרבי המהר"ש, הרב שמואל. עכשיו, היה לו הנהגה מאוד מיוחדת, זה הביטוי שיש אותו בחב"ד שנקרא לכתחילה הריבר. נסביר מה זה אומר. בואו נראה דרך הרבי. בין ההוראות המפורסמות של הרבי המהר"ש, יש את ההוראה שהנהגתו של יהודי צריכה להיות באופן לכתחילה הריבר. נסביר מה זה אומר. לכתחילה מלמעלה, הריבר זה מלמעלה. אז זה אומר כך. מה הפירוש של ההנהגה הזאת? כן. מה זה בעצם אומר? אומר הרבי המהר"ש ככה. העולם סבור שכאשר אי אפשר ללכת מלמטה, אז הולכים מלמעלה. ואני סבור שמלכתחילה צריך ללכת מלמעלה. זאת אומרת, נניח אתה רוצה לעשות איזשהו משהו, סתם, עם העירייה. אז ללכת מלמטה, זה אומר ללכת לפי כל השלבים, בדאגה, בוא נעשה זה, נכיר אותו, נעשה את כל מה שצריך לעשות בדרך כלל. ללכת, ואם זה לא הולך, אז תלך בדרך אחרת. שהיא כאילו בלי כל הדברים האלה, מעל כל הדברים האלה. אולי לא נתתי דוגמה טובה. אבל הוא אומר, אני חושב שאתה לכתחילה צריך לעשות את זה. מה זה אומר כאן הרבי? לכתחילה הריבר, לכתחילה מלמעלה, הכוונה למעלה מדרך הטבע. ללכת מלמטה, זה אומר לפי סדר הטבע, אני עושה ככה, מתנהג, כמו זה גם בקשר אליי, אם אני רוצה לשנות משהו מעצמי, אז עושים עבודה קצרה, לאט, בהקשנות, במקום להכריז, אני ככה וזהו. החלטות כאלה שאתה שובר את הכל, שאתה מעל הטבע. בוא נראה איך הרבי ממשיך. כלומר, אין ליהודי להתחשב בחשבונות, שזה מדידות והגבלות, ועל אחת כמה וכמה מניעות ועיכובים. זאת אומרת, הוא רוצה להשיג משהו, יש מניעות ועיכובים, הוא לא נגיד אם זה בעניין הבריאות שלו, בעניין כל מיני דברים. הוא לא מתחשב, הוא פשוט הולך ועושה. היו רואים את זה לדוגמה הרב מנדל פודרפס, אחד החסידים המפורסמים שסובל רדיפות ברוסיה קומוניסטית, שהיו כל כך תוקפים אותם ופוגעים בהם. הוא היה לוקח הלוואות ועושה כל מיני דברים הרבה מעבר ליכולות שלו כדי לבנות מקווה, בזמן שכולם, כל הרוסיה על הראש רוצה להרוג אנשים פותחים מקווה. כאילו הם רודפים יהודים וכל זה, והוא אומר לא אכפת לי, צריך לעשות מקווה, אז יהיה פה מקווה. גישה של נחשוב בין מלעדיו. שהוא בעצמו באותו זמן, גם המשפחה שלו כבר לא הייתה ברוסיה, היא צריכה לצאת, הוא היה שם לבד, אז הוא לא היה צריך הרבה כדי לחיות, הוא לקח את זה בשביל לדאוג ליהודים אחרים. זה גישה של כאילו, זה לא מעניין אותי, צריך שיהיה פה מקווה, אז יהיה פה מקווה. אפילו זה ממש סכנת חיים שיהיה לך מקווה. זה ברמות כאלה. זה נקרא שאתה לא מתחשב בטבע. נכון, זה הנהגה מאוד מיוחדת, אבל זה הראש, זה הכיוון, הראש של ההנהגה. זאת אומרת, הוא לא מתחשב במיניות ועיכובים שבעולם, כי יהודי הוא למעלה מהעולם, ולכן צריכה להיות הנהגתו באופן של הליכה מלמעלה. לכתחילה הריבר, לכתחילה ללכת מלמעלה. הריבר, שוב זה לא כתוב פה נכון, זה אמור להיות א' ר' י' ב' ע' ר'. הריבר היא תנועה של למעלה ממדידה והגבלה.
היינו שההנהגה במעשה בפועל בעולם הזה הגשמי, זאת אומרת אתה לוקח את ההנהגה שמעל הטבע, אבל אתה מכניס אותה לעולם הזה הגשמי. זאת אומרת אתם כן פועלות בטבע, אבל התודעה היא למעלה מהטבע. זאת אומרת אתם כאילו הולכות לרופא בתודעה שכבר אתם בריאות. ואתם רק הולכות כי השם אמר ואתם רוצות לקדש את העולם הזה ולפעול בטבע בעולם. אתם הולכות לעשות ספורט בהרגשה שאתם כבר עם הגוף בדיוק שאתם רוצות ואתם בריאות ואתם חזקות. הכל אתם נעשות עם התודעה הזאת. שכל מחשבה היא מתאימה למקום שכבר הצלחתי. זאת אומרת מיניות ועיכובים מעוררים את המחשבה שעוד לא הצלחתי ואני צריך להתאמץ וצריך לעבוד קשה ותזכרו שאסור לעבוד קשה. צריך תמיד לעבוד, אבל לעבוד קשה זה אומר אני נכנעתי לעולם, אני נופל, אני חלש, עצם העובדה שאתה אומר לעבוד קשה, אתה בעצם אומר יש פה התנגדות. אבל אם אתה מעל ההתנגדות אז אתה לא עובד קשה. אתה כן עובד, כי זה מצווה לעבוד את השם. אבל העבודה היא שמחה והיא זורמת, ואפילו שיש הרבה התנגדויות. בעניינים של מדידה והגבלה היא באופן דאריבר, זאת אומרת מלמעלה. ההנהגתו המיוחדת של הרבי המהר"ש היא קשורה עם יום הולדתו בית אייר. בבית אייר הרי אנחנו סופרים את העומר, ובית אייר זה הספירה שסופרים בבית אייר זה תפארת שבתפארת. עכשיו תפארת העניין שלה זה לחבר בין חסד וגבורה. אומרים שתפארת יכולה להיחשב נגיד בבגד, מתי בגד יהיה בו תפארת? רק שיש בו יותר מגוון אחד. אז חסד זה לבן, גבורה זה אדום, השילוב האלגנטי שלהם זה יוצר בגד שהוא נקרא בגד של תפארת. כי התפארת יודעת למזג נכון בין החסד והגבורה בצורה שזה רק יהיה טוב. דוגמה, חסד זה אומר לתת בלי הגבלה גם מישהו שיעשה עם זה רע, כמו נגיד אברהם שיצא ממנו ישמעאל. וגבורה זה יכול להיות לפעמים יותר מדי בצמצום או התגברות יותר מדי מזיקה. מה זה אז תפארת? תפארת זה רחמים. מה זה אומר? אני נותן, אבל אני נותן רק למי שראוי לרחם עליו גם אם לא מגיע לו. כי הגבורה אומרת רק אם מגיע לך אתה תקבל. החסד אני אומר אני נותן בלי הגבלה. לא אכפת לי מי מגיע לא מגיע. הרחמים אומרים אני כן נותן, ואני נותן למי שראוי לרחם עליו. גם אם לא מגיע לו אני אתן לו, אבל אני לא אתן בלי הגבלה לגמרי. זה נגיד העניין של חיבור של חסד וגבורה. אז תפארת הזאת היא מתוארת בקבלה כשמדברים על 10 הספירות, היא בקו האמצעי. הקו האמצעי הזה, העניינו, זה אומר שהוא יכול להגיע עד למעלה לפנימיות של הכתר, שהוא גם נמצא באמצע, ולרדת עד למטה לספירת המלכות שמגיעה עד לעולמות המעשה ממש. זאת אומרת, הנהגה שלגמרי מעל הטבע, ולהוריד אותה עד לעולם הזה הטבעי, כי אין בה שום מגבלות בתפארת הזאת. אז אומר, קשורה עם יום הולדתו בית אייר, שזה תפארת שבתפארת. שלמות הנוי והיופי, ועוד בעיקר העילוי של ספירת התפארת, שעולה עד פנימיות הכתר, וכתר הוא עניינו להיות מעל הספירות, כמו שהכתר הוא מעל הראש של האדם, אז הכתר הוא כאילו מייצג מקום שהוא מעל כל הטבע, גם טבע רוחני, זה נקרא אור סובב, אור מקיף, לא דברים שמתלבשים בכלים נגיד, אורות בכלים. ועוד העניין של כאילו לענייננו מעל הטבע. ועוד בעיקר העילוי של ספירת התפארת שעולה עד פנימיות הכתר, וביחד עם זאת נמשכת ומתגלה עד למטה מטה. ויש להוסיף ולהמתיק, גם הקשר והשייכות להיום בחודש בית אייר. עניינו המיוחד של חודש אייר, זה עבודה מלמטה למעלה. בבירור המידות, הרי חודש אייר הוא מיוחד יותר מניסן וסיוון, בזה שכל יום שלו זה מצווה. כל יום סופרים ויש מצווה, וזה הוא כל יום קשור. מה? כן, מדאורייתא, בהחלט. מספר הימים שיש בחודש זה לא מדאורייתא, כי זה היה פעם לפי הראייה, אבל זה לא משנה לי, בכל מקרה כל חודש אייר הוא עם ספירה. ספירה זה מלשון אבן ספיר, אבן מהירה, שכל יום אתה מאיר את עצמך בדרגה אחרת, או מתקן עוד ספירה. אז העבודה שמלמטה למעלה בבירור המידות, חודש ניסן, מה שהראינו בשיחה הראשונה,
הוא באופן דנס, שזה גילוי מלמעלה למטה, היה גילוי מאוד גדול, נגלה עליהם מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא וגאל אותם ממצרים. ואחרי זה, אחרי ניסן, שזה מלמעלה למטה, בא חודש אייר, שזה החודש השני, שבו מתחילה בעצם העבודה, עבודת אדם מדרגה לדרגה. והתחלת העבודה היא דווקא אמור להיות פה במידה, לא בעמידה, שוב, מהזריזות שלי בכתיבה, אני פה התפספס, במידה של תפארת שבתפארת. עכשיו למה לא תגידו מאלף באייר, שזה עוד לפני זה? כי ראש חודש הוא עדיין לא ממש יום חול. קודם כל, מעבר זה שלא אומרים בו תחנון, זה יום שבדרך כלל צריך להוסיף בו, יש בו עניין גם להוסיף בו יותר הנהגות של כמו יום טוב כזה, קצת ארוחות והכל. בית אייר זה ממש יום מעשה. מי היה נותן? כן? כי יש בזה עניין של לעשות בזה בראש חודש, יש כל מיני הנהגות שהן דומות לחג, שהן מתאימות לראש חודש, כן. אז בית אייר, אז אומר הרבי, בית אייר זה בפועל יום המעשה הראשון בחודש אייר. ומכיוון שהוא כמו ראש לתחילת המעשה, אז גם נותן את הכוח של להיות בגישה של תפארת בתפארת, זאת אומרת מעל הטבע ובתוך הטבע. זאת אומרת לא לשבור את הטבע, אתה מכניס את המעל הטבע בתוך הטבע, כמו ניסים שמלובשים בטבע. והתחלת העבודה היא במידת תפארת שבתפארת, שזוהי הוראה בנתינת כוח, שגם העבודה מלמטה למעלה צריכה להיות באופן דלכתחילה הריבר. זאת אומרת, אחד הדברים שאתה תשמע מהאנשים שמדברים איתך על תיקון המידות זה עבודה קשה. זה עבודה קשה וזה לוקח שנים, זה לא נקרא לכתחילה הריבר. זה עבודה של כאילו אני מסכן וחלש וזה כנראה גם לא יצליח. יחד עם זאת, לא צריך להיות מנותק ולהגיד, לכתחילה הריבר אז אני תיקנתי כבר את המידות. לא, צריך להיות מודע לזה שיש פה מידה לתקן, אבל אתה לא מתפעל ממנה. כל הקטע של להיות מעל הטבע זה לא להתפעל מהטבע, כולל הטבע שבתוכי, כולל הגלות שבתוכי. אז אם אני לא מתפעל, זה אומר שאני לא מתרגש מכל מחשבות רעות והכל. תחשבו לעצמכם, אם בן אדם יכול לשמוח ממחשבות רעות שעולות, כי רואה אותם כהזדמנות לקיים מצווה, אז אי אפשר לנצח אותו. כי יש לו רק מחשבות טובות, או מחשבות רעות שהוא שמח מהם כי הוא רואה אותם כהזדמנות למצווה. אז זה נקרא לא להתפעל מהם. אתה רק רואה אותם כקרש קפיצה, כמשהו, כניסיון שבא להרים אותך, נס להתנוסס. אז זה נקרא של ללכת מעל הטבע. שאתה גם לא מתרגש מהטבע של עצמך. אתה לא מתרגש מהטראומות שעברת. אוקיי, אז אני עברתי את זה ולכן אני מתנהג ככה, ואם הייתי אחרת, הייתי חושב אחרת. אז זה לא אומר שזה אמיתי, אז אני לא חייב להתרגש מזה. אז הוא אומר, התפארת שבתפארת שמחברת ומאחדת בית הקצוות, לא בית של הקצוות, בית, שתי הקצוות, מרום המעלות ומדרגות עד סוף כל דרגים. עכשיו באותה שנה שהרבי אמר את השיחה הזאת, הפרשה שהייתה זה הייתה פרשת קדושים בבית אייר, אנחנו עכשיו בשמיני. אז מה היה בפרשת קדושים? נתנו את הציווי של הפירות והעורלה. אז רואים 3 שנים פרי עורלה, שנה הרביעית הוא קודש הילולים להשם, זאת אומרת צריך לבדות את הפירות, לקחת אותם ולאכול אותם לירושלים, כי הם קדושים, אבל שימו לב מה אומר הרבי מדגיש בשיחה אחרת לגמרי, שהוא מוסיף על זה עוד, אבל הוא גם אומר את זה פה, אני אגיד לכם את זה בעל פה. הוא אומר, רואים בסופו של דבר שכל זה, 3 שנים עורלה, וגם הפירות הקדושים בשנה הרביעית, מה כתוב? להוסיף לכם תבואתו. בשנה החמישית, שהיא לגמרי חולין. שאתה אוכל גם דברים טמאים והכל. עכשיו יש שיחה אחרת של הרבי, שהוא מדבר על הנקודה הזאת. הוא אומר את זה גם פה, ושם זה נראה יותר יפה. יותר, לי זה היה יותר ברור לפחות. הוא אומר, מה ההיגיון? הוא אומר, הרי האדמו"ר הזקן מסביר, ש4 שנים הראשונות הן כנגד 4 אותיות של שם הוויה. והשנה החמישית היא כנגד קוצו של יוד, כאילו הכתר. אז איך זה יכול להיות? דווקא השנה של הפירות הם חולין, אפשר לאכול אותם בכל מקום, לא קדושים, היא מעל השנה הרביעית. איך אני רואה שזה מעל השנה הרביעית? כי כתוב, כל השנים הקודמות זה בשביל השנה החמישית, להוסיף לכם תבואתו. אז זה כאילו היא מעל זה, כי זה נעשה בשבילה.
אז אומר הרבי דבר מאוד יפה שם, שאדם מתנהג בצורה שנגיד הקודש, הדרך הזה, הוא עסוק כל היום במצוות ובלימוד תורה, הוא מתעסק יותר בחלק העליון של הנשמה. והקדוש ברוך הוא רוצה דירה בתחתונים, בעולם כמה שיותר הגשמי הזה, כמו שנגיד הכיתות האלה שהיו בקריאת ים סוף, אז הייתה כיתה שרצה ליפול אל הים. אז המשמעות הרוחנית של זה הייתה, מה זה ליפול אל הים, מסביר הרבי? ליפול אל הים זה אומר, אני עכשיו זורק את עצמי לים התורה, אני עוזב את העולם הזה. אני סוגר את עצמי, לא אכפת לי יהודים סובלים, או חיים בחושך רוחני וזה. אני לא מתמודד עם העולם הזה, אני רק לומד תורה, או עסוק בדברים שלי, לא מעניין אותי כלום. זה נקרא ליפול אל הים. אז אדם הזה, אז אם אנחנו ניקח את זה לעניין של הפירות שהם בשנה הרביעית שהם קודש, זה אדם שהוא עדיין מתעסק, הוא אומנם בעולם, אבל הוא כאילו לא באמת מחובר עם העולם. שנה החמישית זה ממש לרדת לעולם, זה ממש כאילו כל ההתעסקות בענייני העולם, זה חולין וזה גם יכול להיות טומאה, אפשר לאכול אותו בטומאה. מה המשמעות שזה אומר הרבי? שהאדם שעוסק בענייני החולין יש לו מעלה על מי שעוסק רק בקדושה. למה? כי מי שעוסק בענייני החולין והוא רואה איך הקדוש ברוך הוא מביא לו הצלחה, או איך הוא מנהל את העולם בכל ענייני הרשות, אז הוא מוריד אלוקות, אומר הרבי, יותר עושה דירה בתחתונים, יותר מוריד אלוקות למטה מאדם שהוא יותר עוסק רק בעניינים של קדושה, כי הוא לא ממש מתעסק בלהכניס אלוקות פה במאכלים שלו, וזה כי הוא לא כל כך, הוא לא עסוק בזה. אבל כשאדם עסוק בעסקים, אומר הרבי, והוא מכיר תודה, שם הוא מדבר על החשיבות של להכיר תודה, שהוא מכיר תודה על כל דבר שהשם נותן לו, וכל ענייני הרשות הוא מייחס את זה לקדוש ברוך הוא, והצלחה בהקדוש ברוך הוא, כשאדם עוסק בתורה יותר קל לראות את זה. אז הוא אומר, הוא עושה דירה בתחתונים יותר ממי שלומד תורה, כי מי שלומד תורה הוא עסוק יותר בחלק העליון כזה, זה כאילו אתה בעולם אבל אתה מעל העולם קצת, פה אתה ממש בתוך העולם, אתה מכניס אלוקות בתוך העולם. לכן, וזה מאוד מתחבר, אז בגלל זה הרבי מביא את זה פה, כי זה בדיוק העניין של להיות מעל העולם, ולהכניס את זה בעולם. אתה לא מתנתק מהעולם, אתה מחובר לעולם, אבל אתה לגמרי מעליו, בו זמנית. נכון? בלי גבול בתוך הגבול. עכשיו הרבי גם מסביר את זה בעניין של איך אתה צריך להיות לחינוך ילדים. שאומר, בחינוך ילדים, מה זה נקרא ללכת לכתחילה הריבר בחינוך ילדים? ללכת לכתחילה הריבר בחינוך ילדים זה אומר שאתה יכול לבוא לילד ולהתחיל איתו עבודה מלמטה. יש לך בעיות התנהגות, בוא נדבר על כל הבעיות שלך וננסה לפתור אותן. זה נקרא ללכת מלמטה למעלה. ללכת מלמעלה למטה, מעל כל הבעיות, אתה כאילו לא מתייחס לכל הבעיות האלה, לא בגלל שאתה לא רואה אותן, בגלל שאתה יודע שזה לא באמת הוא. מי שהיהודי הוא באמת בפנימיות שלו זה רק מישהו שרוצה לעשות טוב, וכל הרע הוא חיצוני, יצר הרע זה משהו חיצוני ליהודי, הוא לא מישהו באמת. אז אומר הרבי שם, שכשאדם בא לחנך ילד, אבל הוא מדבר רק על הטוב שבו, ומאמין בטוב שבו, ורק מתעסק בזה, אז אומר הרבי את המילים, הרע נופל מעצמו. זאת אומרת, וזה לא רק כלפי ילדים, זה באופן כללי. כשאנחנו מאמינים שהאדם שמולנו, מכיוון שהוא יהודי, אז כל הפנימיות שלו היא טובה. וכל דבר חיצוני זה על דרך, זה משהו חיצוני, כל דבר רע הוא משהו חיצוני לו. ואנחנו מדברים רק על הטוב הפנימי שלו, אז הרע באמת נופל. הרבי, כמו שהזכרתי בעבר, הרבי מביא כמה פעמים את מה שכתוב ברמב"ם בסוף הלכות גירושין בפרק ב', סוף פרק ב' בהלכות גירושין, שהוא אומר שם שאמא יהודית צריכה לתת גט לאשתו, בית דין אומר תיתן גט לאשתך, והוא לא רוצה לתת, מרביצים לו עד שהוא אומר שכן, שייתן. אז נכון, בית דין של היום לא יכול לעשות את זה, אבל איך יכול להיות שזה לא גט בטל? אומר, כי אם הדין היה נותן שהוא באמת צריך לתת את הגט לאשתו, והוא לא רוצה לתת, אז זה לא אמיתי. והרמב"ם אומר בספר הלכות, זה לא ספר פנימיות התורה, הוא אומר בספר הלכות, כל יהודי, בהלכה הזאת הוא אומר, כל יהודי רוצה להיות קרוב למצוות ולהתרחק מהעבירות, ואם הוא הלך ואמר שהוא לא רוצה לתת את הגט למרות שהוא היה צריך לתת, זה לא מצידו, זה מצד היצר הרע שהכריח אותו לעשות את זה. ולכן שיקו אותו,
הם לא החלישו את היהודי שבתוכו את האמת, החלישו את היצר הרע. אז זה הרבי משתמש הרבה פעמים בהלכה, אז להראות שאתה מדבר על מישהו שהפנימיות שלו היא תמיד טובה, אתה תגלה את זה. גם זה אדם מאוד מאוד שלילי. כי הרי לא יצא לי להכיר אדם שלילי שבגלל שטוב לו בחיים הוא שלילי. הכל בגלל מתוך כאב. טוב, בעזרת השם שנצליח להרדיר את זה בכל החיים שלנו.